שלום, דניאל! דני. עורך הסחרוי שירותיי כדי שהכינו אותך לבגרות בלשון. וואטאבר, אבל אחרי בינתיים נעזור לי פעם הכביסה. נתחיל. רגע, מה זו האיוולת הזו? מדוע כתוב הגירוש מגוש קטיף? המילה הנאותה היא ההתנתקות. מה ההתנתקות, המורה? איפה להם את הפרצוף? איפה איזה שבשת. אתה מתכוון לומר בנחישות וברגישות. בנחישות וברגישות זרקו אותם לכלבים. אך, איוולת. המילה הנאותה היא חוק פינוי פיצוי. איזה פיצוי? הרסו להם את החיים. הרסו, איזה חמוד. המילים הנכונות הן ויתורים כואבים. תמיד לי היום במדינה הזאת, עדיף להיות איזה מסתנן סודני שמחזירים אותו לסודן. מחזירים? מחזירים מגרשים! והם לא מסתננים, הם פליטי מלחמה עזובים ועצובים. לעצור את הגירוש! ייצרו את הגירוש! ייצרו! ייצרו! ייצרו את הגירוש! ייצרו! ייצרו את הגירוש! כולם ייצרו! ייצרו! ייצרו את הגירוש! ייצרו! 13 שנה לתוכנית ההתנתקות. 13 שנה, 2005, בוצעה תוכנית ההתנתקות, בוצעה בקיץ 2005 על ידי ממשלת הליכוד של אריאל שרון, זכרו לברכה. ומי שעמד בראש כוחות המשטרה במבצע ההתנתקות הוא ניצב בדימוס אורי בר-לב. עכשיו, בדיוק... מי שעצר אותנו בצד המימון. מי שעצר אותנו. תגיד, אנחנו היינו בצד אחד. אבל הוא עצר בצד השני. אבל חייב לומר, הייתי שם, והוא עשה את זה, אבל הוא עשה את זה בנחישות. לא, היה נחמד. הוא היה נחמד. לנו אמרו שהכינו צלפים, אני לא יודע. אני אגיד לך משהו, אני לא הולך לך לשאול את השאלת ה... זה אני שואל לאחרים, את שאלת ההצלחה, כן הצלחה וכולי. אבל אני כן אשאל לך שמתחיל התהליך, שאתה מקבל, שאתה כאילו יודע שאתה הולך... אתה חשבת שזה יעבור כזה חלק? שזה הולך להיות כזה... באמת, כאילו, בסופו של דבר, תת הלך. האיום האמיתי היה, למרות שאני נשמע מאוד בומבסטי, זה קרע בעם. זאת אומרת, מספיק שילד אחד, אתה היית בכפר מימון, ראית את השיירה, הוויכוח היה אם יש שם 90 אלף או 150 אלף, זה לא רלוונטי, עם ילדים על הכתפיים ובעגלות ועל החזות של אנשים, מספיק שילד היה נופל, חוטף מכה בראש והולך לעולמו, היה נוצר קרע או משבר ענק. אין ספק, תשמע, אני חושב שמאות שעות של הידברות עם המנהיגות. מנהיגות זה אומר הרבנים בכל הארץ, לא דווקא רבני גוש קטיף. זה אומר המנהיגות של גוש קטיף, ומעבר לזה, של ישע. אני חושב שזה היה למעשה ההצלחה. אז ידעתם שזה יהיה בסדר? לא, אני אשאל לך עכשיו שאלה. לא, התשובה זה הידברות. הם מואשמים עד היום שהם עבדו איתכם ביחד. לא, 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 לא. היה כאן אינטרסים שהם אינטרסים מנוגדים. מי שזוכר את כפר מימון, היא בכוונה נוגע בכפר מימון, הוא היה הרבה לפני, הרבה. היה שבועיים, שלושה, כן. כן, לפני ההינתקות. ושם למעשה מועצת ישע ישבה, וכולם היו בטוחים שהנה כאן נגמרה ההינתקות. הגענו לכפר מימון, כפר מימון, נכנסים לתוך הרצועה, יהיו בפנים עכשיו עוד 100,000 איש, בואו נראה אתכם בפנים. אני רוצה לשאול את כל שאלה מקדימה רגע. אבל בהבנה, דרך אגב, של כל הרבנים, שהתנגדו, אני לא זוכר אחד שהיה בעד המהלך, של כולם היה, הדאגה באמת בסוף, שכאן יכול להיוותר כזה שבר, שלא נדע לקום ממנו. אורי, איפה אתה גר? היום? כן. במשמר איילון. תגיד, אתה לא מצטער שלא לומר, אני אומר לך את זה בדיוק, אתה איש נחמד. אתה לא מתבייש בחלק שלך בדבר הזה? שאתה בעצם היית חלק ממכונה... אני רוצה לשאול אותו כבן אדם, כי אני שואל את זה כל בן אדם ששותף בעיני לפשע הזה. אבל הוא עורך שלנו. אני ממשיך את השאלה שלך. הוא ילד גדול. אתה כרשות מבצעת, אתה חושב שיש לך... למדינה יש את הזכות המוסרית להזיז אנשים ממקומה? אחד, התשובה לשאלה שלך היא כן. התשובה לשאלה שלך, אני חושב שהמדינה... אני חושב שהמדינה... אנחנו רוסיה הקומוניסטית ועושים הקומוניסטית. לא, אנחנו לא קומוניסטים. מזיזים מיליונים של אנשים. אבל עדיין, בשביל פרויקטים, הנדסים, מזיזים אנשים מביתם, מפצים אותם ומזיזים אותם. אני אלך לשאלה שלך. נראה לך מוסרי, כאילו. זה בהחלט קורה. מחר יפנו אוטוסטרדה, אז יפנו לו אותם אנשים ויגידו, טובת הכלל כאן מחייבת, שתפנה את ביתך, אנחנו נפתה אותך, ואנחנו ניקח, זה נעשה, דרך אגב, שאלת איפה אני גר במשמר איילון, זה נעשה על אדמות של מושב משמר איילון, כשהרחיבו את כביש מספר 1, לא באו ועשו הצבעה. אין מה לעשות, אמרו, זו אדמה שלך, אנחנו מכאן ממשיכים, שאלת הפיצוי, תמיד שאלה אחרת. באשר השאלה שלך. אני פעם גרתי באופרה, כשהייתי מפקד עובדבן, גרתי 5 שנים באופרה. ושאלתי את הרב שפירא, זכרונו לברכה, והוא לא היחידי,
ואמרתי לו, אוקיי, לא הייתי שואל, אני לא שואל. זה לא שאלת רב. אז הוא אמר, אם נגזר לעשות, אתה עושה את זה עם האצבע כפי שאני מורה עליך. לכן השאלה שלך, בסוף, ואני שמעתי את זה יותר מאשר רב אחד, ואני בכוונה נתלה באילנות מאוד גבוהים, באו ואמרו, תראה, בסוף ממלכה שלא תוכל באמת להחליט ולבטע, איבדנו את השלטון. נכון, אתה צודק, אבל אתה באופן אישי מתבאס מזה? בהמשך... אתה צודק, אבל באופן אישי אני שואל עליך. איך אתה מרגיש בלב? אני אענה לך. אחד... אין צלקת, לא נשאר צלקת. רגע, דקה, דקה, דקה. נו, לא, לענות אחד אחד, אני לא מבין תקפה. ברור, זה לא חקירה. לא חקירה. תראה, ביצעתי הרבה מאוד מבטאים מורכבים, מסוכנים, מסובכים בחיים שלי. במהלך התפקידים כמפקד של יחידות מיוחדות. אני חושב שזו הייתה המשימה הכי כואבת שביצעתי אי פעם. היא משימה שקורעת לב, אני לא יודע אם יראו את התמונות האלה בזמן השידור, אבל הן תמונות שחקוקות, ודרך אגב הן חלק ממשהו שכולנו עברנו, והאם היינו צריכים אז לסרב, אם זו השאלה שלך, אם אני נתלה בעילנות מאוד גבוהים, התשובה היא באופן חד משמעי, גם הלכתית, גם הגיונית וגם ממלכתית. בסוף התשובה היא לא. לא. קלמן. אני רוצה לשאול אותך משהו, לשים בצד את שאלת המחיר, לא כי היא לא חשובה, אלא לצורך השאלה שלי. נניח שאלת המחיר לא חשובה, מה היה צריך לקרות בשטח כדי שההתנתקות לא הייתה יוצאת לפועל? נניח, כמו שאמרת, 100,000 איש, שאתם לא מצליחים לעצור אותם, ולא מגיעים להסכמה עם ראשי מועצת יש"ע בכפר מימון, הולכים ברגליהם ונכנסים לרצועת עזה. אין התנתקות? דרך אגב, בכפר מימון, למען ההיסטוריה, וזה סיפרתי לך בעבר, זה לא בעקבות ההסכמות, לא נעשו שם הסכמות. תראה, השאלה בסוף, יש מדינה שמסוגלת לעשות הרבה מאוד דברים. לפי מקורות זרים גם להפציץ באיראן ולא להודות בזה ולעשות עוד כל מיני דברים. בסוף השאלה אם אנחנו רואים במדינה שבה הממשלה מחליטה ויש כוח שמסוגל לבצע אותה. השאלה שלך היא פחות רלוונטית, כי תגיד לכאורה, אם מחר נקבל הכוחות הרלוונטיים, יקבלו הנחיה לפנות את רמאללה, אם זה אפשרי או לא, התשובה היא לאפשרי. השאלה היא מה המחיר של זה. כאן זה מתחיל, כאן זה נגמר. אני לא חושב שיש משהו שבסוף מדינת ישראל, ממשלה נבחרת, מקבלת החלטה, וביום שהיא לא מסוגלת לבטע את ההחלטות שלה, היא לא מושלת. אתה נורא רציונלי ונורא מושכל, והכל נורא הגיוני, ואותי מעניין האלמנט האנושי, הבן אדם של הדבר הזה, הכוחות שאתה עומד בראשיהם. יש לך סיפורים מאחורי הכלי, מה עובר עליהם ביום הזה? האם אנשים התמוטטו, האם אנשים אמרו בדקה 90, לא מסוגלים? בשביל זה אנחנו נצטרך יותר מאשר שידור של, לא יודע, אבל אני אתן לך, ויש את זה, אם תרצו נעביר לכם עוד לפני, אבל זה נדבר אחר כך את השלום. לגשת, אני הייתי לא מזמן, לצערי, בלוויה של, בלוויה ובשיבה, של מי שהייתה הגננת הרבה מאוד שנים של גוש קטיף לפני כן, אימא של, נו, חרף לי מהראש. היה עוזר של ביבי, נו? שי בזק. של שי בזק. אוקיי. לסבתא קוראים אסתר, תכף אני אלחר בזה, והיינו שם. והיא חגיגה אז יום הולדת 70, וביקשה שאני אבוא לחגוג איתה. אתה יושב שם, אתה יודע שאין לך חגיגות, ובעוד יומיים הדחפורים הורסים את הבית. ניצול שואה שחושש, אומר אני לא מסוגל לעלות לאוטובוס. אבל אני רוצה לפנות, ואתה שומע את הסיפורים ויורדות לך דמעות. מי שיגיד אחרת משקר וללכת לאותם מקומות. ויש הרבה מאוד את כל הסיפור של ההינתקות, קדם הינתקות, כל מה שהיה לפני. אין ספק שזה חותך בלב. אני אמרתי, אני גרתי 5 שנים בהופעה. אני מכיר את האנשים באופן אישי, זאת אומרת, זה לא עוד מישהו שלא נמצא. היו סירובי פקודה, אפרופו שאלתו של ריקלין? אצלכם, במשטרה. לא, תראה... שוטרים שאמרו לא, אני לא עושה את זה. שנשברו תוך כדי? לא, לא. תראה, הייתה איזושהי רגישות לפני כן, שכאלה שגרו בתוך גוש קטיף, אז כמובן לא יהיו חלק מהמעגל המפנה. אבל אני רוצה להגיד לך גם בקרב החיילים וגם בקרב השוטרים, כי בסופו של דבר, למי שפיקד על כל האופרציה הזו, היה חייל בודד פה או שם, וגם זה לא בדיוק היה מאיזושהי סיבה אידיאולוגית שאתה באמת תולה. ההפך, אני חושב שדווקא כאן, בחלק הכי קשה, במשימה הכי מסובכת, כי זה לא חד ערכי. להרוג מחבל שבא לתקוף אותך זה חד ערכי. אין כאן אולי, צריך, לא צריך. את זה שהולך לתקוף אותך גם אז זה חד ערכי. אולי בניגוד לאחרים שחושבים אחרת. פה זה לא משימה חד ערכי, זה לא משימה שאתה בא ואומר, אני את זה עושה, ויופי, אחר כך, משקים שמפניה כי חיסלנו חוליית מחבלים ומנענו פיגוע. בכל זאת, אני שואל אותך, אני חוזר לשאלה הראשונה שלי בכן ולא. האמנת שזה יהיה כל כך קל? קיוויתי, לא האמנתי.
אורי בר-לב, תודה, ניצב בדימוס, תודה רבה שבאת לאולפנינו. חג שמח. תודה רבה, חג שמח, חג עצמאות שמח. אמן.